תמחל לי, תמחל לי. אבל האבות והאמהות הקדושים לא יצאו עם בתים של צדיקים. היהדות, היהדות לא ניתנה לאדם שבא מבית של קדושים. התורה לא ניתנה לאדם שגדל בבתים של חרדים. האמהות הקדושות שלנו לא באו מהמקומות האלה, תמחל לי. היהדות ניתנה לאדם שהיה בנו של עובד עבודה זרה. אברהם אבינו היה בן של תרח. את התורה קיבל משה בסיני. משה לא גדל בערים הקדושים. משה גדל בבית פרעה. רבי עקיבא, שבלעדיו לא הייתה לנו תורה שבעל פה, הוא היה בן גרים, היה שונא חרדים ודתיים, והיה רוצה לנשוך רבנים. האימהות שלנו לא באו מבתים של קדושי עליון. האימהות שלנו, הקדושות והצדקניות, באו מבתים של לבן ובתואל. וגם משיח בן דוד לא יצא מבתים כאלה. משיח בן דוד יוצא מרות המואביה. רבי נחמן כותב, קלקלת, הגיע הזמן לתקן. כי רק מהבתים האלה, רק מהמקומות האלה, יצאה יהדות. יצאה תורה, יוצא משיח. מאיזה בתים? בתים כמו שלך, אחי היקר. בתים כמו שלך, כמו הדוגמה שנתת על עצמך. מהבתים האלה יוצא יהודי אמיתי כמו אברהם. מהבתים האלה יוצא יהודי טהור כמו משה. מהבתים האלה יוצא צדקנית כמו שרה, רבקה, רחל ולאה. מהבתים האלה של הגרים, של הגרות צדק כמו רות, יוצא משיח בן דוד. כל הגדולים שבתורה יצאו רק מבתים כמו שלי ושלך. אל תתפעל מזקנים, לא מקיפות וזקן. גם לתא יש זקן. בטח שלא מעניבות אדומות והסקנים. בטח שלא מאלה שצועקים לאחיות שלנו שיקצה ומוקצה. ובינתיים מי שהשיקצה והמוקצה הכי גדול זה הם המטונפים. חרדי אמיתי לא יורק ומרביץ לחיילים. חרדי אמיתי זה אחד כמוך שחוזר בתשובה.